הפיתות. שימו לב, רק להסתכל וליהנות. כך נראית ישראל בסדרה ארוכה של צילומי אוויר. כמו שכבר אמרנו על זה, אין ויכוח מלמעלה, זה באמת נראה מקסים. יורם בניטה מלשכת העיתונות הממשלתית, הוא האיש מאחורי העדשה. יורם, שלום. ערב טוב לך, רפי. אז קודם כל בוא נצפה בתמונות ותאר לנו מה אנחנו רואים, אוקיי? מה שראינו כרגע זה הנה, את הירדן כבר. ההררי עם שפעת המים שלו, פה רואים את פריחת האביב שלנו, את ארץ ישראל היפה, פה רואים את הארבל, את הפרדסים ואת עוד הפעם הירדן ההררי ואת ההפתעה של הכינרת מהארבל, שוב פעם אנחנו מטפסים בירדן ההררי, רקפת ישראלית מצויה שמבשרת לנו את היופי שיש לנו פה, ויש לנו פה את המים היפים, ושוב פעם אנחנו רואים את שוב פעם אביב. זה תמונות ללא מילים, הן מדברות הכל, זה הר הקפיצה, ושוב פעם רואים את מפל נחל סניר ואת הפריחה של מה שהיה פה, זה היה שדה ורדים בלחיש. אני מוכרח להגיד לך שכל האנשים פה באולפן מחייכים, אתה מאמין? זה עושה מצב רוח טוב. זה בדיוק הכוונה. אנחנו בלשכת העיתונות הממשלתית פועלים רבות להראות את ארץ ישראל היפה, האחרת. אבל נתרגל לראות את זה מהאוויר, איך אחרי זה נחיה את המציאות על הקרקע. יש מציאות, ויש גם מציאות מלמעלה. תן לי רק להבין טכנית איך אתה מצלם את זה. מה שאתה רואה פה זה כרגע מצילום ממסוק, כשהמצלמה היא בגחון שלו. ויש לנו גם טכניקה של צילום מהצד, ובאמצעות כל מיני עזרים אחרים. וכאן יש גם צילומים מהקרקע שעשינו. כמה זמן לקח לך לתעד את כל ארץ ישראל לאורכה ולרוחבה? יש לנו המון צילומים. זה פרויקט שלקח כמעט שנה. ש-in-out. זה היה, איך אומרים, בהפסקות מהפעילות השוטפת עם ראש הממשלה ונשיא המדינה, מה שאנחנו עושים בדרך כלל. וזה שיתוף פעולה של יתר הצלמים ביחידה. והמטרה של זה, זה להראות את בעיקר עבור הצופים בחוץ לארץ, להראות להם קצת את ארץ ישראל האחרת ממה שהם רואים אותה, הם רואים אותה מבעד העדשה של הקונפליקט. ואנחנו רוצים להראות להם את ארץ ישראל היפה, ואני חושב שאנחנו משתדלים. קודם כל אי אפשר להתווכח עם זה, אתם מצליחים. תודה רבה. באמת תודה שבאת לאולפן שלנו, יורם. מה, אם נזמין אותך מחר, יש לך עוד סדרה כזו? יש לנו שלוש סדרות, עתיקות של ישראל ועוד מדבר. קבענו. נעשה את זה פשוט, אתה רואה? תודה. בבקשה, להתראות. טרגדיה קשה שהיא הצלת חיים בסופה. הללי בת השנתיים נחנקה בהסתבכות בבילון בפעוטון. ההורים שלה תרמו את האיברים שלה.